על פי מודל גורדון, שווי חברה שווה לדיבידנד או לרווח של החברה כפול 1 פחות T, שזה 1 פחות שיעור המס, חלקי K פחות G. K מבטא את מחיר ההון של החברה במונחים של אחוזים של שבר עשרוני, פחות G, שזה שיעור הצמיחה השנתי גם בשבר עשרוני. נציב את הנתונים שיש לנו. אז יש לנו ככה, אומרים לנו שהרווח השנתי של החברה לפני מס 28 מיליון שקלים, שיעור המס 25%, אז 28 כפול 1 פחות 0.25, זה נותן לנו את המונה, חלקי 0.12, שזה מחיר ההון של החברה, פחות 0.05, שיעור הצמיחה של הרווח. אז זה יוצא 28 כפול 0.75 חלקי 0.07, 300 מיליון שקלים. אז שווי החברה 300 מיליון שקלים לפי מודל גורדון. עכשיו, אם נתון לנו שיש 45 מיליון מניות 876, 455, אז 300 מיליון חלקי 45 מיליון מניות 876, 455, ייתן לנו את מחיר המניה. אז מחיר המניה שמתקבל מהנתונים הוא 6.54 שקלים. זה שווי המניה הנגזר לפי מודל גורדון. עכשיו אומרים לנו ששיעור הצמיחה עלה מ-5% ל-6.8%. מה יקרה למחיר המניה? אז עכשיו נציב את הנתונים החדשים. 28 מיליון כפול 1 פחות 0.25 חלקי 0.12 פחות 0.068, שזה שיעור הצמיחה החדש. נקבל ששווי החברה הוא 403.85 מיליון ש"ח. זה שווי החברה החדש שנגזר משיעור הצמיחה החדש. אם נחלק את שווי החברה 403,850 בקירוב חלקי מספר המניות 45,876,455, נקבל שמחיר המניה החדש הוא 8.8 שקלים. אני עיגלתי פה את התוצאה ל-403,850,000, לא רשמתי גם את השארית כי זה בטל ב-60, זה לא ישפיע על התוצאה. אז יש לנו מחיר מניה חדש 8.8 לעומת מחיר המניה הקודם 6.54 שקלים. אז עכשיו נחשב את שיעור השינוי של מחיר המניה החדש במחיר המניה הישן. אז זה יוצא 8.8 חלקי 6.54 פחות 1 כפול 100, יוצא ששיעור העלייה של המניה הוא 34.55%. אז מה אנחנו לומדים מכאן? שהעלייה בצמיחת הרווח ב-1%, 1.8% בשנה, תביא לעלייה במניה של 34.55%. אז אנחנו רואים שינוי קטן בצמיחה, מאחר והוא מתחולל לאורך זמן, הוא מביא באופן מיידי לשינוי של המניה ב-34.55%. זאת המשמעות של מודל גורדון.